נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות יתרו ה'. נאמר בפרשתנו זכור את יום השבת לקדשו. נאמר על זה במחילתא, זכור ושמור שניהם נאמרו בדיבור אחד. מחללי אמות יומת וביום השבת שני כבשים, שניהם בדיבור אחד. ערוות אשת אחיך, יבמה יבוא עליה, שניהם נאמרו בדיבור אחד. לא תלבש שעטנז, גדילים תעשה לך, שניהם נאמרו בדיבור אחד. מה שאי אפשר לאדם לומר כן. כלומר, יש כאן איסור להתחתן עם אשת אח, יבמה מותר. אז באותו דיבור שהשם אמר שאסור להתחתן עם אשת אח, השם אמר יבמה כן. באותו דיבור שהקדוש ברוך הוא אמר שאסור לחלל את השבת, באותו דיבור שמעו, וביום השבת מותר וצריך להקריב שני כבשים. ממשיך המחילתא ואומר, זכור ושמור, זכור מלפניו ושמור מלאחריו. מכאן אמרו, מוסיפין מחול על הקודש. משל לזאב שהוא טורף מלפניו ומלאחריו. עלינו להבין כיצד ניתן לומר שהדין שמוסיפים מחול על הקודש נלמד מהפסוק זכור את יום השבת? הרי הנקודה הזאת שעלינו להוסיף מהחול אל הקודש חל גם ביום טוב, גם ביום הכיפורים. כמו שמובא בפירוש בתלמוד, כל מקום שנאמר שבות מוסיפים מחול על הקודש, לאו דווקא שבת אלא גם יום טוב ויום הכיפורים. להבין את זה, עלינו להבין את הגדרת העניין של להוסיף מחול על הקודש. אפשר לפרש את זה בשלושה אופנים. אופן ראשון, מצווה על האדם לקבל על עצמו תוספת לשבת. אבל אם הוא לא קיבל על עצמו, הוא לא נאסר במלאכה. אופן שני, בזמן של תוספת שבת חל על האדם איסור מלאכה גם אם הוא לא קיבל את זה על עצמו. במילא הוא עובר עליו אם הוא יעשה אז מלאכה. אופן שלישי, הקדושה של השבת, החפצה של השבת, מתפשטת לפניה ולאחריה, ובדרך ממילא נאסר האדם במלאכה. כלומר, בשני האופנים הראשונים זה איסור על האדם, או שהוא צריך לקבל על עצמו, או שגם אם הוא לא מקבל, הוא נאסר במלאכה. ובאופן השלישי, זה לא מצד האדם בכלל. השבת מתפשטת לפניה ולאחריה. זה בעצם המחלוקת בין הברייתא בתלמוד למחילתא. לדעת הברייתא בתלמוד, מה שמוסיפים מחול על הקודש זה ציווי על האדם. כמו שכתוב בגמרא, כל מקום שנאמר שבות, אתה צריך לשבות. ולכן שבת, יום טוב, יום הכיפורים, האדם צריך לשבות, בוא להוסיף מחול על הקודש. המחילתא אומר שבשבת יש דין נוסף. השבת עצמה מתפשטת מלפניה ומלאחריה. ועל זה הוא מביא את המשל מזאב שהוא טורף מלפניו ומלאחריו. והסברת הדברים לדעת המחילתא, מה ההבדל בין יום טוב ויום הכיפורים לשבת? הרי יום טוב ויום הכיפורים קשורים עם תאריך בחודש. החודש נקבע לפי מה שעם ישראל מקדשים את החודש. ישראל אינו דקדשינו לזמני. לכן גם התוספת ביום טוב וביום הכיפורים קשורה עם האדם. שבת מקדשה וקיימה. השבת קדושה בעצם. ומכיוון שהשבת קדושה בעצם, זה לא קשור עם האדם. השבת עצמה מתפשטת לפניה ולאחריה, כמו שזאב טורף מלפניו ומלאחריו. הוא לא שואל, הוא טורף מצד עצמו. המשל הזה מובא במחילתא, כי לפי דעת המחילתא זה דין בשבת ולא דין באדם. יהיה כאן השלכה מעשית. לפי שיטת התלמוד, תוספת שבת זה רק מצוות עשה. אם עשית תוספת שבת, קיימת מצוות עשה. לפי שיטת המחילתא, יש בזה גם משום לב שלא תעשה כל מלאכה. לא רק קיימת עשה, אם אתה חס ושלום מחלל את תוספת שבת, אתה עובר עליו שלא תעשה כל מלאכה. כי קדושת השבת מתפשטת גם לתוספת השבת. לפי זה נבין את הקשר בין הדרשה של המחילתא בעניין של להוסיף מחול על הקודש לדרשות הקודמות. לדוגמה,
היה הדרשה הראשונה, מחללי עמות יומת, וביום השבת שני כבשים, שניהם נאמרו בדיבור אחד. כלומר, לכאורה זה חילול שבת? לא, בדיבור אחד נאמר, יחד עם זה שאמרו מחללי עמות יומת, הקדוש ברוך הוא אמר בבת אחת, ביום השבת שני כבשים. למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה נס לומר את זה בדיבור אחד? החידוש בדינים הללו, בדרשות הללו, במקרים שהבאנו, היתר הקרבת כבשים בשבת, היתר כליים בציצית, היתר של יבמה, עליו והעשה נאמרו בדיבור אחד. כלומר, עליו נאמר מלכתחילה בהסתייגות שקובעת שהוא לא חל אם יש את העשה. כלומר, קיום העשה להקריב את הכבשים ולייבם זה קיום דין מדיני עליו עצמו. זאת אומרת, כדי לא לחלל את השבת, עליך להקריב את שני הכבשים. איך אתה מקדש את השבת? על ידי שאתה מקריב את הכבשים. זה לא רק תנאי בפני עצמו. על זה בא המשל מהמדרש אומר, המחילתא, משל לזאב שהוא טורף מלפניו ומלאחריו. זה בא ללמד אותנו לדעת המחילתא, שהתוספת מחול על הקודש זה לא רק מצוות עשה על האדם. ההתפשטות של הקדושה של השבת עצמה. כלומר, גם בזמן שהוא חול לכאורה, אנחנו מכילים על החול שזה נפח להיות קדוש כקדושת השבת. זה לא רק מצוות עשה אם אתה רוצה, אלא ההתפשטות מקדושת השבת עצמה. כלומר, יש כאן גם לב. אתה מקיים את הלב ואתה מקיים את העשה באמצעות שאתה מוסיף מחול על הקודש, לא מצדך, אלא מצד קדושת השבת. וזה הכוונה, שניהם נאמרו בדיבור אחד. הקיום מצוות עשה זה לא רק תנאי והסתייגות ביחס ללב, אלא העשה והלב הם תוכן אחד. כשם שקדושת השבת מתקיימת על ידי איסור מלאכה בשבת, באותו אופן שמקריבים כבשים, ככה מקיימים את קדושת השבת ולא מחללים את השבת. זה הכוונה בדיבור אחד. הקדוש ברוך הוא מהמקום שלו אומר, בזמן שאתה מקריב את הכבשים, אתה מקדש את השבת, ועל ידי זה אתה לא מחלל את השבת. וזה מה שהמחילתא אומר, שקדושת השבת וזמן התוספת, שניהם קדושה אחת, לדעתו. למרות שההלכה והפוסקים פסקו כדעת הגמרא, שזה חיוב על האדם, אבל דעת המחילתא שזה מצד קדושת השבת עצמו. אנחנו מוצאים עוד עניין דומה לקדושתו של המזבח שנמשל לזאב. המדרש אומר, מה הזאב הזה חוטף? ככה המזבח חוטף קורבנות. בנימין זאב יטרוף, המזבח היה בחלקו של בנימין, גם המזבח חוטף קורבנות. כשם שהשבת מתפשטת לזמן החול, כך גם המזבח חוטף קורבנות פסולים. כמו שלמדנו בנוגע למזבח החיצון, שימלאו עליו דברים מסוימים לא ירד. וכשם שקדושת השבת מתפשטת, זה דין בשבת, כך גם מה שימלאו קורבנות מסוימים על המזבח, הם לא יורדים, זה מצד קדושת המזבח. יש במזבח כזו קדושה שהוא יכול לקדש גם קורבנות שהם לא קשרים לכשעצמם. ובעיקר, מדוע המזבח נמשל לזאב, בעיקר זה מנוגע לזמן ההקרבה. הרי באופן עקרוני התורה אומרת שזמן הקרבת הקורבנות זה רק ביום, ביום צוותו. בכל זאת המזבח טורף מלפניו ומלאחריו. במה? מלפניו תרומת הדשן שמתחיל כבר בלילה, ומלאחריו, אחרי קורבן תמיד שבין הארבעים, יש הקטר חלבים ואיברים שמצוותו כל הלילה. אם כן, למסקנה, יש לנו פה את דעת המחילתא והגמרא, האם דין תוספת שבת זה מצד החפצה דשבת שמתפשטת בתוספת בדיוק כמו השבת, ועל זה המשל מזאב, או דעת הגמרא שתוספת שבת אין בשבת, אין ביום טוב ואין ביום הכיפורים, זה דין באדם, שהאדם צריך להוסיף מחול על הקודש, אבל לא מצד עניין השבת לכשעצמה.